אפשר לקנות. נבחרת המורדים נמצאת בארץ קצת יותר מיממה, בזמן הקצר הזה באופן לא מפתיע הם הצליחו לגרום להיספריה של ידה, אפילו הימים של נטליה אוררו והביקור שלה כאן, הימים הם נראים כמו מין קונצרט מנומס בהיכל התרבות. מלון דניאל בהרצליה שהתכונן לבואם של המורדים במשך שבועות נאלץ היום לוותר עליהם, אחרי ששם לא הצליחו לספק הבטחה שתעצור את כל המעריצים. חיים אתגר ושחר סגל האמיצים חרפו את נפשם בסיקור תחילת הביקור. כדאי שתתרגלו לצרכות האלה, כי הם ימשיכו כל זמן שהמורדים יהיו בארץ. אפילו המורדים עצמם לא ממש ידעו מה לעשות עם ההיסטריה הזו אתמול, שיצאו לנוסף למעריצים שחלקם חיכו שם כל הלילה. Fuera de la Argentina estuvimos en Ecuador y nos sorprendió bastante porque tuvo una buena reproducción del programa y la verdad que nos volvimos muy contentos, pero creo que esto no lo vimos ni en Argentina. המורדים הגיעו הפעם עם מראה חדש, פיליפה חימצן, קמילה מרדה בספר שלה, וכולם מסתובבים עם מוצצים מפלסטיק על הצוואר, מוצר חדש שהם משווקים, שאמור לסמל את השאיפה לשלום או משהו דומה. אם הם מחפשים כאן איזה חברה בארץ, יש פה הרבה בחורות נחמדות שמחכות בחוץ. הרבה בנות בלשון המעטה. הבנות האלה והבנים עלו על מוניות משדה התעופה ישר למלון בהרצליה והצטרפו שם לעוד כמה מאות ילדים היסטריים. אפילו המאבטחים מתחילים להילחץ מעוצמת הרגשות. האוטובוס מצליח בסוף לפלס את דרכו אל הכניסה. הכוכבים הוברחו בחסות אוהל אל המעליות. לילה שבו המעריצים שרו מתחת לחלון והצליחו אפילו להגיע עד דלת החדרים של המורדים ולהעיר אותם, כונסה הבוקר מסיבת עיתונאים. ממנה ההודעה הבאה. עקב גילויי הרצה של אלפי ילדים ובני נוער, הן בשדה התעופה בן גוריון והן בכניסה למלון דניאל בהרצליה, שאלו על ציפיות המארגנים, מפיקי המורדים דרשו לטובת ביטחון הכוכבים למקם אותם בקומות נפרדות וסטריליות מיתר אורחי המלון. מכיוון שמלון דניאל נמצא כרגע בתפוסה מלאה לקראת חג הפסח, הוא לא הצליח לעמוד בדרישות המפיקים. המלון החדש שנבחר הוא מלון שרטון בתל אביב. מאז שקיבלו שם בצהריים את ההודעה, נכנסו לכוננות אדומה. מה היו הדרישות שלהם? מבחינת הבטחה בעיקר, קומות נפרדות, אולם לארוחות, אולם נפרד, חדר משחקים, פלייסטיישן ו-DVD, וידאו, טלוויזיה, סטריאו כמובן, כמובן נושא התפריט, הרבה בשר. ולא בטוח שבמלון מבינים למה הכניסו את עצמם, המעריצות הראשונות כבר מתכננות את ההסתננות מעבר לקווי האויב. באים נכנסים למלון, לוקחים דף, רושמים כל כניסה ויציאה שיש כאן. בשמיימים, את המלון, את העובדים, הכל. שמעת, הם מטרידות אותם כאילו בדלתות, בחדרים, בפלאפון. אם היה אפשר, היינו מטרידים אותם. בינתיים המורדים עסוקים בלתכנן את הלוז הצפוף שלהם בארץ. Vamos a ir el día de Pascua, tenemos un paseo a Jerusalén, porque bueno, después los otros días estamos ocupados, porque tenemos que ensayar y queremos hacer un buen show para todos ustedes. Si alguno de ustedes se lo quiere decir en pocas palabras, sería muy interesante que ustedes mismos se lo dijeran. Bueno, recién llegamos, así que estamos aprendiendo muy poquito. Por ahora aprendimos muy poquito, pero estamos tratando de... Ani, ueve, opción. סערו שם שאף אחד לא ימאך, זה ממש לא מצחיק. הסיפור של המורדים אצלנו...